היי לכולם, ותודה שאתם מקשיבים לפודקאסט רונס ניוז. התאריך היום הוא 14/4/2024. בואו נתחיל. הירי מאיראן. הלילה שוגרו 185 כטב"מים ו-146 טילים מאיראן לעבר ישראל. הטילים הגיעו לישראל בשעה 1:42. גורם ישראלי בכיר אמר, תהיה תגובה משמעותית ביותר. 99% מהטילים יורטו. צבאות ארצות הברית, ירדן ובריטניה סייעו ביירוטים. טיל נפל בבסיס חיל האוויר בנבטים וגרם לנזק קל. ילדה בת 7 במצב אנוש בשל פגיעה של מיירט בראש שלה. סוגי הכטב"מים. הכטב"מים ששוגרו היו מסוג שהד 129. שהד 129 הוא כטב"ם עבור משרד ההגנה האיראני שהוצג לראשונה בספטמבר 2012 על ידי אמיר חאג'י זאדה שכיהן כמפקד חיל האוויר והחלל של משמרות המהפכה האסלאמית. הוא מסוגל לבצע פעולות איסוף מודיעין ותקיפה, כמו גם לטוס במשך 24 שעות ברציפות. הוא הכטב"ם הראשון שפותח באיראן לגובה בינוני ולטווח ארוך. נתב"ג. נתב"ג חזר לפעול הבוקר, 7 שעות אחרי שהושבת בצל המתקפה מאיראן. עם פתיחת נמל התעופה בישראל, גם בירדן, בעיראק ובלבנון הודיעו על פתיחת המרחבים האוויריים במדינתם מחדש. היום בוטלו טיסות לאילת. חברת התעופה איתיהאד הודיעה על ביטול שירותיה לתל אביב ורבת אמון בתגובה על סגירת המרחב האווירי באזור. חברת התעופה לופטהנזה עדכנה כי היא משעה את טיסותיה לאמן, ביירות, ארביל ותל אביב עד לפחות יום שני, 15 באפריל. תודה שצפיתם, תירשמו לערוץ, וביי ביי לכולם.